הורה בקעה. שלושה חלקים, כל חלק ארבע פעמים. חלק ראשון, צעדי פולקה ימינה ושמאלה ושני צעדי צימוד ימינה. חוזר ארבע פעמים. אחת, צימוד, צימוד. שתיים, שלוש, ארבע, ועוברים לחלק השני. דילוג ברגל ימין וצעד חילוף בשמאל קדימה. גם כן תוך כדי התקדמות על קו המעגל. אחת, שתיים. אחת, שתיים. אחת, שתיים. אחת, שתיים. והצעד השלישי, החלק השלישי, גם כן חוזר ארבע פעמים. ימין, שמאל, שלוש, ארבע. ימין, שמאל, שלוש, ארבע. ימין, שמאל, שלוש, ארבע. ולסיום, ארבע צעדים מספריים לאחור. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. נעשה זאת עם קבוצת הבנות פעם על יבש, בבקשה. שלוש, החל וימין, ושמאל, אחת, שתיים, אחת, שתיים, ימין, ושמאל, אחת, שתיים, אחת, שתיים, ימין, ושמאל, אחת, שתיים, אחת, שתיים, ימין, שמאל, חלק שני, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, מתקדמים קדימה, חילוף סיכול בימין, אחת, שתיים, הופ, אחת, שתיים, הופ, אחת, שתיים, הופ, ומספריים לאחור. נעשה את זה עם המוזיקה, בבקשה.